חוזרים לחנוכיה, מהדלקת הנרות בתחילת התוכנית. החנוכיה המיוחדת הזו נוצרה ב-1957 בידי הצורף של אוסקר שינדלר, ניצול השואה המנוח מרדכי וולקן. וולקן שרד את השואה בזכות שינדלר והכין עבורו תכשיטים שבאמצעותם שיחד שינדלר את הגסטאפו כדי שיוכל להציל עוד יהודים. החנוכיה אותרה בידי האמן שלום חדד ונתרמה לבית הכנסת הגדול בתל אביב. שלום שלומיר חדד, סמנכ"ל האחים חדד. שלום רב, ערב טוב. אז ספר לי איך התגלגלה לידיכם החנוכיה המיוחדת הזאת. טוב, זו חנוכיה שמסתבר שנעלמה פה, שהסתתרה בבית הכנסת הגדול בתל אביב 30 שנה, לאחר שהיא נמסרה ונוצרה ונתרמה לפני 60 שנה על ידי ניצול שואה בשם מרדכי וולקן, שיצר את החנוכיה הזאת ותרם אותה לבית הכנסת. ומי שהשתתף ביצירה של החנוכיה היה סבא שלי, הרב שלום חדד, שריקע את הריקועים ואת הקישוטים על החנוכיה. מסתבר שהיא התגלתה פה במרתפים אחרי 30 שנה שהיא נעלמה, והנכד של מרדכי וולקן הרים את הכפפה וביקש לחדש את החנוכיה, כי היא כבר הייתה במצב לא טוב. ורצה הגורל והוא הגיע אלינו, שמסתבר שהסבא שלי בעצם משתתף ביצור החנוכיה, וככה חידשנו את החנוכיה לחנוכה הזה. איך גיליתם באמת בזמן העבודה על החנוכיה שסבא שלכם הוא זה ששיפץ אותה? תראי, א', הריקועים של החנוכיה הם מאוד, או הריקועים של סבא שלי הם מאוד מזוהים, זאת אומרת אפשר מיד לזהות אותם. אני אפילו שלא הכרתי את סבא שלי, הכרתי את הריקועים שלו מכל מיני גביעים שיש לנו בבית, או מבית הכנסת שבו הוא התפלל, שהוא עשה שם עבודות ריקוע. בזמנו הוא היה מומחה גדול בארץ של ריקועים, והוא עשה הרבה עבודות להרבה בעלי בתי מלאכה של כלי כסף. וכן, וישר זיהינו בעצם את הריקועים שלו. איך באמת הגבתם כששמעתם על הסיפור המיוחד הזה של אותו ניצול שואה שהכין, היה הצורף של שינדלר בעצם, שבזכותו ניצלו ילדים נכון. יהודים בשואה? נכון, מרדכי וולקן היה הצורף של שינדלר, ובעזרת העבודות הצורפות שלו בעצם הם הצליחו לשחד את הגסטאפו ולשחרר אנשים מהמשרפות. וכן, אנחנו מאוד הופתענו גם מהסיפור, גילינו את זה גם כן בעצם במקרה. ערב טוב, רבותיי ורבותיי, וברוכים הבאים לטקס הדלקת הנרות המסורתית. כן, זה בסדר, זה בסדר, אתה יכול להמשיך. והנה, מתחילה עכשיו ההדלקה. אנחנו מודים לך, אין ספק שמדובר בניצחון האור על החושך. שלומיר חדד, תודה רבה לך. וזו השעה והמקום. תודה רבה. וההזדמנות.